יש דבר מה מאוד מרתק בפרשת יתרו. יתרו הוא מדייני. הוא בא למתן תורה. כביכול, מתן תורה לא יכול להתבצע בלי יתרו. אבל אם מתבוננים, רואים משהו מאוד מאוד מופלא באיש הזה, ביתרו, בכלל בעם שלו. הם מלווים אותנו מיסוד קיומנו עד סוף הדרך. בהתחלה זה כמובן לוט עם אברהם. הוא בא איתו, הוא מלווה אותו, הוא מגיע איתו לארץ ישראל, הוא יורד איתו למצרים, הוא חוזר איתו ממצרים, אז הוא פורש ממנו. אבל הפרישה הזאת היא פרישה מאוד זמנית. לוט בוחר בסדום, אבל בסוף אברהם הולך להילחם עם ארבעת המלאכים בשביל להוציא אותו. לא פשוט, כן? חשבנו שזה נגמר הסיפור הזה, ומסתבר ששם באותה שעה, בסדום, נוצר דוד המלך. יש כתוב באחד הספרים של המקובלים, שבאותו מקום שנאמר ותומר הבחירה, אז בסיפור של לוט ובנותיו במערה, ותומר זה אותיות אם רות. זאת אומרת, שם באותו מקום נוצרת מלכות ישראל. ולא במקרה, יתרו מכיל בתוך השם שלו את השם של רות, כן? לומר לך, יש פה רצף. יש פה רצף של יצירת מלכות ישראל. זאת אומרת, אנחנו רואים את העם הזה נמצא ביסוד עם ישראל אצל אברהם אבינו, רואים אותו במתן תורה, רואים אותו בהקמת מלכות בית דוד, וכן, גם רואים אותו בסוף הדרך. יש נבואה של יחזקאל אומרת, מתארת את הגלות, את הנפילה של עם ישראל, וגם את הגאולה. את הגאולה של עם ישראל שעתידה להיות בימות המשיח, וכתוב שמה שירושלים תיבנה, תיגאל ירושלים, כאשר ביחד איתה נגאלות שתי ערים, שומרון, זה הגיוני, מלכות ישראל, אבל גם סדום. ואת ירושלים תיבנה בתוך חנה, בתוך הבניין של סדום ובתוך התשובה של סדום ובתוך הבניין של השומרון והתשובה של השומרון, כך יהיה הבניין והתשובה של ירושלים. כל אחד מהם מייצג כוח אחר, שרק כאשר שלושתם יחד מתחברים, אז יש גאולה שלמה, אז יש בניין שלם. אז נכון, כל אחד מאיתנו נפל, פעם ירושלים נפלה, פעם סדום נפלה, פעם שומרון נפלה. אבל הגאולה התלויה כששלושת הכוחות האלה חוזרים אל המקום האמיתי שלהם. כל אחד לפי כוחו. כל אחד לפי כוחו. וכשהם חוזרים אל המקום שלהם, נוצר שילוב שמסוגל להאיר את העולם כולו. כי זה העניין של יתרו. יתרו זה הכהן שהיה אצל כל אומות העולם. וכשהוא חוזר, אז כל העולם חוזר. כל העולם. איזה פלא. תיקון עולם. יהיה רצון במהרה בימינו. אמן. רגע של חוכמה, רגעים קצרים ומשני חיים. הצטרפו אלינו. הרשמו לערוצי רגע של חוכמה ביוטיוב, בפייסבוק, באינסטגרם ובוואטסאפ.